אני פונה מכאן לחיילים שלנו, לאריות, ללוויות שלנו, ששומרים עלינו בגבול לבנון, בעזה, בסיני, בכל המקומות. אל תאבדו את המיקוד בלחימה מול האויב. נכון, מבפנים יש לנו הנהגה מוטרפת וחולה, שאיבדה כל קשר למה שחשוב למדינת ישראל, ובעצם פועלת נגד מדינת ישראל, נגד החיילים. אנחנו האזרחים נטפל בדבר הזה. זה קורה כבר ברחובות, והשינוי יגיע. ואני אומר את זה לכל אזרחי ישראל. השינוי בדרך, השינוי יגיע. מסית כהרגלו. לא, זה לא כהרגלו. הוא הפתיע אותי. זה, אני רגילה שהוא אומר כל מיני דברים כאלה, כלליים כאלה יפים, שהוא בעד אחדות והוא בעד זה, מדי יש פה, יש לו איזה הערה. אני לא רגילה שהוא מסית. זה לא. להגיד על ההנהגה המוטרפת, המופקרת, הזה, אנחנו נדאג לזה. הוא יודע מי הם החיילים? הוא יודע למי הם הצביעו? הוא כבר עשה סקר וזה, והוא יודע שהחיילים שלוחמים בשטח הם מזועזעים מהפיתורים של גלנט? ואם כן, מה זה? מי מטפר ככה לחיילים? אה, בנט, כן. תראה, השבוע, אתה זוכר, בנט הוציא הודעה שבה הוא התפאר בזה שהוא הלך לבקר משפחות שכולות וזה, דבר שרובנו עושים בשלב כזה או אחר במלחמה. ואמרתי שזה מאוד מכוער לעשות דבר, אל תעשה מה שנקרא ביהדות, אל תעשה את התורה קרדום לחפור בו. אוקיי? אל תיקח דבר שאתה אמור לעשות אותו באופן הכי בסיסי, ותגיד, אני עשיתי ובלה בלה בלה. מי שמחה לדבר בשם חיילי צה"ל? גם מה אתה אומר לחיילים על ייאוש? אתה מזהה איזשהו ייאוש אצל הלוחמים שלנו? אני לא דיברתי עם אף חייל מיואש עד רגע זה. גם לא דיברתי עם אף חייל שמעניין אותו בכלל השינוי. מעניין אותו הניצחון. מעניין אותו שנחזיר את החטופים. מעניין אותו שנסיר את האיום מעל תושבי הצפון. מה שבנט עושה פה זה מעבר לטרלול, אני אגיד לך למה. אוקיי, מה צריך לעשות, אדון בנט? מה אתה היית עושה עכשיו? עוצר את המלחמה, יוצא מעזה, מפסיק את הפעילות בלבנון, תוקף באיראן, מה אתה היית עושה? זאת אומרת, אתה יכול לרקוד על אחת החתונות. החתונה שבה אתה לא אומר שום דבר עם מה שצריך לעשות, ואגב, גם נותן מטריה אווירית למנסור אבאס, שקרא לכל הלוחמים האלה שהוא מדבר עליהם עכשיו רוצחים, מעל בימת הכנסת, וששבוע שעבר כמעט קונן ברעיון לאופירה ולוינסון, על מותם של נסראללה וסינואר. על זה אתה יכול לרקוד, אבל שחרר את הלוחמים. זה לא המקום שלך. אל תטמא משהו טהור עם באמת, עם הגועל נפש שיוצא לך מהפה. ולמה אתה בבית? סלע אלון, בוא נראה אותך הולך... לא, הוא אמר, זה כבר קורה ברחובות. אין בעיה, אין בעיה. כבר כאילו בצד של הקפלניסטים. מצוין, אתה מנהיג, הוא תמיד היה בצד של... כי זה לא קפלניסטים, זה הרבה יותר רחב. הוא לא תמיד היה בצד של הקפלניסטים. אתה מנהיג, תמיד היה בצד של הקפלניסטים. מהרגע של ממשלת... לא, לא. בסדר, זה לא תמיד. צא מהבית ותלך להפגין, אוקיי? וגם תוריד את הפחממות גם באותה... כן, אני חייב לומר, וואו, אוקיי? אני נדהמתי מלשמוע את בנט. לא חושב ששמעתי אותו מדבר בצורה כל כך משסעת. הנהגה מוטרפת, חולה, נגד החיילים, בזמן מלחמה, זה יותר גורם מקפלניסטים. זה כמעט אהוד ברק. מה קרה לבנט? עכשיו, אני שומע את בנט מדבר, מאחוריו אני שומע את אייל ולדמן. הוא הפך להיות בן אדם קיצוני, אין לו שום קשר לימין. בנט זה שמאל, זה שמאל רדיקלי. הדברים האלה הם דברים איומים ונוראים בזמן מלחמה. טוב, אני אגיד לכם... אני חושב ש... יא, יקי אדם כבקשה. אני אגיד לכם מה קרה לבנט. בנט, כל מה שהוא רוצה זה לחזור. הוא רוצה לחזור. ובמסגרת הרצון והניסיון הזה, הוא רוצה שכולנו נשכח דבר אחד. את העובדה שעם 6 מנדטים הוא עונה את הבוחרים שלו, הוא הפר את כל הבטחות הבחירות שהוא נתן בזמן קמפיין הבחירות, והלך והקים ממשלה עם מנסור עבאס ועם רע"מ, שאיתמר היטיב להגדיר פה באמת את הדברים שהם אמרו בזמן המלחמה נגד הלוחמים שלנו ונגד זה. ואני לא מופתע. אני כבר שומע במשך 3 שבועות את בנט מסית. מסית נגד החרדים. יאיר לפיד, כשנכנס לפוליטיקה והביא בפעם הראשונה את ה-19 מנדטים, על קמפיין הסתה חסר תקדים נגד החרדים, לא דיבר ככה. אבל פה זה לא רק נגד החרדים, פה זה נגד כל הימין. באיזה הסתה, סליחה? עכשיו אני עושה כנגד כל הימין. עכשיו, אבל איזה הסתה, על מה אתם... אני, דווקא כשבנט מדבר ככה, אתה יודע, דיברת קודם על התחרות, מי מדבר בתבלה יותר, כן?
כדי לבלוט וכדי שידברו עליו, זה נפתלי בנט, ודווקא בימים כאלה צריך להזכיר לו את מה שהוא הספיק לעשות בשנה אחת כשהוא היה ראש ממשלה, והוא ויתר פעם אחר פעם, כשהוא הקים את הממשלה עם מנסור עבאס, והיו פה אינספור פיגועים, והיו פה אינספור, והביטחון של מדינת ישראל לא היה יותר טוב ממה שהוא היום, אוקיי? ובנט יש לו לא מעט אחריות ולא נשכח את זה, למרות שהוא חושב שכן. אבל יקי, אתה משווה בין כמה, עזוב שנייה אפילו את השבעה באוקטובר, האסון הזה, בכמות פיגועים הממשלה הזאת, הרבה יותר רע ממה שהיה באותו זמן. לא, אנחנו במלחמה. עכשיו, אני רוצה לך משהו. תקשיב, בנט, אפשר להגיד שהוא התבטא עכשיו בתקיפות. זה לא הסתה. תאמין לי, זה נימוס של מלכת אנגליה, לעומת מה שאנשים שהיום בקואליציה, איך שהם דיברו שהם היו באופוזיציה. דוגמה. בלי סוף. כולל השר לביטחון לאומי. הייתה לנו מלחמה. אבל אני אגיד לך משהו. זה נכון שהוא יצא שנייה, אם אני צריך לנתח את זה, מפוזיציה, הוא נמצא קצת בצד. אתה יודע, הוא לא חייב להתבטא על כל דבר, והוא כאילו פתאום נכנס ותופס יותר עמדות, ויותר נחישות, יותר תקראו לזה בוטות. למה זה קורה? כי פה אני חושב שזה הניתוח שלי, הוא מזהה, זה לא המחאה של קפלן. אני חושב שיש ציבור רחב מאוד במדינת ישראל, זאת התחושת בטן שלי, לא אוהב את המהלך הזה, רוצה לראות את הנושא גם של גיוס חרדים, בא לאיזשהו שינוי גדול. ולדעתי הוא מזה סנטימנט ציבורי. בנט יעשה את השינוי הזה. האיש עשה אותו דבר כמו שנתניהו עושה, ואפילו גרוע יותר, הוא זה שיעשה את השינוי עם החרדים. תפסיקו. אתם, כל פעם, אתה יודע, אני רוצה להזכיר לך, אני רוצה להזכיר לך לפני ממשלת השינוי, איך השמאל דיבר על נפתלי בנט. כמשיחי, כקיצוני, כבן אדם דימוני שהגיע לפוליטיקה הישראלית. פתאום הוא הקים את ממשלת השינוי, הוא הפך להיות טהור, והבן אדם הכי נכון להנהגה פה. תפסיקו, די עם הצביעות הזאת. בוא נראה כמה ציוצים, תראה לי כמה ציוצים עכשיו, תודה.